כאן עד באר שבע, מגיל עד לים, אין נפשה על אדמתנו שלא כופר בדם. דם עברי רבוי לסובה, ניר ההר וגיא, אך מדור לדור לא נשפך טהור מדם חורשי תל חי, מדם חורשי תל חי. בין הילד ומתולה ישנו קבר שומם, דום שומר גבול ארצנו, גיבור גיבור גידם. אנו שבי אך ליבנו בתל חי בצפון,